אני בתוך קנווה, ובתוך קנווה אני מבקשת באפליקציות, כאן מצד ימין בסרגל תפריט השחור שלי, באפליקציות אני מבקשת את אפליקציית DID. אני בוחרת איזושהי דמות, ואני יכולה גם להעלות דמות מסוימת. אני אעלה לכאן תמונה שלי, אני אחפש כאן תמונה שלי. מה התועלת בתוכנה הזאת? תכף תראה. אני מעלה תמונה שלי. מעבר לגימיק. אני מעלה תמונה שלי. אני בוחרת את... סרטונים ליוטיוב. לא, אלה דווקא לא סרטונים ליוטיוב. כאן אני בוחרת את התמונה שלי. ביקשתי מה להגיד. באיזו שפה? בעברית. אני בוחרת... אני בוחרת את הקול, את הוויס של הילה, ונשאר לי עכשיו רק ללחוץ על כפתור ג'נרייט, והוא ייצור לי את הסרטון. עוד שנייה, אתם יכולים לבחור כל דמות, גם מהדמויות שהיו למעלה. אני פשוט העליתי איזושהי תמונה שאני רציתי. הנה עלה, והנה התמונה. אורלי תמיד צודקת. אני רוצה שתסתכלו על השפתיים שלי. רגע, אני מגדילה כאן, ו... שתדעו. מההתחלה? שתדעו, אורלי תמיד צודקת. שתדעו, אורלי תמיד צודקת. עכשיו, אתם ראיתם שאני לא אמרתי, לא הקלטתי את עצמי מדברת, אלא לקחתי תמונה שהיא JPEG, זאת אומרת, קובץ תמונה. האם יכולתי להעלות תמונה של רונה? האם יכולתי לקחת... נכון. יכולתי לקחת בעצם כל תמונה ולהלביש עליה שפתיים ומלל. אנחנו נכנסים לכאן ומחפשים... זה כבר בהמשך, אבל כן. יש אפשרות. כן, כן. יש לך כאן, את רואה upload audio? את רואה במסך? כן. ואז אני יכולה לעלות. אני יכולה לעלות שיר? בטח. בסדר? אז כאן העליתי תמונה, למרות שאני יכולה להשתמש באיזושהי דמות שנמצאת כאן, מה היא אומרת, באיזו שפה, מי מדבר באיזה קול, וג'נרייט. בתוך קנווה אפליקציות, ב-D-ID. קדימה.